שלום, בוקר טוב, יום שישי, מסכת כתובות, דף כ"ג. הגמרא שואלת, מה ישנה רישא, מה ישנה סיפא? הנושא הנידון הוא, שני עדים אומרים נתקדשה, שני אומרים לא נתקדשה, לא תינשא, ואם נישאת לא תצא, אם נישאת לאחר. שני אומרים נתגרשה, ושני אומרים לא נתגרשה, לא נתנשא, ואם נישאת תצא. הגמרא שואלת, מה ההבדל בין הרישא לבין הסיפא? לכאורה, התשובה היא פשוטה, בסיפא. יש לה חזקת אשת איש, וברשע יש לה חזקת תנויה. לכן לכאורה לא ברורה מה שאלת הגמרא, מה ישנה. ברור מה ישנה. מאוד מעניין לראות את תשובות הראשונים. הרשב"א למשל אומר שכל הדיון בגמרא הוא למאן דאמר תראה ותראה ספק דאורייתא. ולכן אי אפשר להגיד שהסיבה שלא תצא בקידושין זה בגלל חזקת תנויה, כי אנחנו לא הולכים אחרי חזקה, כי תראה ותראה ספק דאורייתא. מאוד מעניין שבתוספות, בתירוץ הראשון, אומרים את ההפך הגמור. נכון שתראי ותראי זה מדרבנן, ומדאורייתא מעמידים על חזקה, אבל לכאורה עדיין היה ראוי להחמיר עליה שתצא. ויש עוד כל מיני גישות אמצע שמבארות בסגנונות שונים תירוצים לשאלה הזאת. זה מוביל אותנו לדיון אחר שהגמרא דנה בו בהרחבה, והוא הסיפור של שמואל ובנותיו. הגמרא מדברת על שבויות שהגיעו עם השבעים שלהם, והם באו לעיירה, והגמרא מספרת כיצד שמואל העמיד להם, אבא של שמואל העמיד להם שומרים. ושמואל כאילו אמר לו, תגיד לי, אבא, מי שמר עליהם עד עכשיו? אמר לו, האבא, אילו בנתה חוויין, מי אבת מזלזל בהו כולאי? אם זה היו הבנות שלך, היית גם כן מזלזל בהם ככה? אבא כשגגה היוצאת מלפני השליט, והשתביין בנתי דמר שמואל. הם באמת אכן נפלו בשבי. זה גמרא מזעזעת. אבל קודם כל, אני רוצה להשתהות על הנקודה הראשונה. המחשבה שאדם צריך להתנהג עם אנשים אחרים כאילו הם היו בנותיו. זה מה שאבא של שמואל אומר לו. אתה שואל אותי למה אני מעמיד שומרים? למה? אם הבת שלך היית מתנהג אחרת? עכשיו, מה באמת שמואל סבר? אז קודם כל, באמת הפוסקים דנו בשאלה מה שמואל סבר כאן, מה הוויכוח בין אבא שמואל לשמואל? אז התשובה היא פשוט, הרי לכאורה גם אבא של שמואל יודע שאתמול לא היו שומרים. וודאי שאבא של שמואל, סליחה, ששמואל לא רוצה שהשבעים האלה יבלו עוד פעם את הבנות. אחי, מישהו מעלה על דעתו שהוא רוצה כזה דבר, או שהוא מוכן לאפשר לכזה דבר לקרות? ברור ששמואל לא רוצה שיקרה משהו לבנות האלה. אלא מה? שמואל כנראה הבין בטעות את אבא שלו. הוא הבין שאבא שלו חושב שאם עכשיו הוא ישמור עליהם, אז הן תהיינה מותרות לכהונה. ועל זה הוא אומר לו, מי שמר עליהם עד עכשיו? זה לא שהוא אומר לו, לא צריך לשמור עליהם. ודאי שצריך לשמור עליהם. אבל אל תחשוב שהעובדה שתשמור עליהם, תתיר אותם לכהונה. פשוט טעה בהבנת אבי. אבא שלו אומר את מה שאומר לו, והגמרא אומרת, אבי כשגגה יוצאת מפי השליט. אנחנו מכירים במסורת היהודית, שיש ביטוי שאנחנו אומרים לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן, ולפעמים אנחנו אומרים את הביטוי כשגגה יוצאת מפי השליט. והשאלה שדן המהרש"א זה מה ההבדל בין לפתוח פה לשטן לשגגה יוצאת מפי השליט. המהרש"א מסביר שלפתוח פה לשטן זה לומר משהו שהוא כולל את עצמו בתוך הפורענות והרעה שיכולה לבוא על האדם. ואם כן, ברגע שאדם אמר על עצמו שהרעה הזאת עומדת לקרות, אין מה להגן עליו, כי הרי כבר כאילו, הוא כבר בעצמו הודע שזה מה שהוא הולך לחטוף. לעומת זאת, שגגה יוצאת מלפני השליט, אומר המהרש"א, אלה דברים שאדם מדבר על אחרים. כיוון שאדם מדבר אותם על אחרים, אין
בזה נפקמינה בין אם הוא מדבר דברים טובים או דברים רעים, זה כי שגגה יוצאת מפי השליט כביכול, מכיוון שהוא אמר משפט שהוא לא התכוון עליו, הוא לא ירד עד שורשו, אז זה כנראה כמו איזה נבואה נזרקה בו. מכיוון שכך, אז חלילה יכול לקרות כמו שזה קרה עם הבנות של שמואל. שלום שלום ובוקר טוב.